סליחה, אז כמובן, כן, רוטמן, הכדור הזה עולה וחוזר לביתר, שוב רוטמן, ביתה ברגל שמאל, איזו ביתה עוצמתית והצלה גדולה של מתן אמבר. יש לנו כאן קרן שלישית, הביתה, ובחיות כפיים, ועכשיו גם השירה, כי אחרי כזאת ביתה אז כולם מתעוררים וגם מרגישים טוב, דרך דקות וזה מה שחסר לנו פה. גם היה בעוד מקומות, היה במכבי חיפה, במכבי נתניה. גולדנברג, הכדור שלו עולה גבוה, הנה נגיחה ושוב הצירה של איתמר ניצן, עוד הזדמנות מקדימה. והפעם זה היה מוזי. עוד ביתה ועוד הצלה של איתמר ניצן, אנחנו כבר סופרים. שש ביתות למסגרת של נוף הגליל, שש הצירות של איתמר ניצן. אני לא חושב שהוא לקח, הוא לא רצה לקחת פה אימור, הוא לא רצה לקחת פה סיכום. בואצ'י בצד ימין. שוב נוף הגליל יוצאת קדימה, חבי בעלה, ביתה ועוד עצירה של איתמר ניצן. מה היה קורה הערב ללא איתמר ניצן לביתר ירושלים? רוטמן, כדור טוב לשואה, בואצ'י עושה את התנועה, זה אצל אוחנה, תראו זו התקפה של ביתר ירושלים. שוב אוחנה, יכול לבעוט, עדיין אוחנה, נותן את זה לבואצ'י, בואצ'י נעצר! איזו התקפה של ביתר ירושלים! פדידה, משאיר את הכדור הזה, פדידה מקבל בחזרה, פדידה נעצר על ידי איתמר ניצן. אתם מקבלים כאן היום הצגת שוערות מימין ומשמאל, משמאל ומימין. לציון החולון ונוף הגליל, ביתר אזור השפלה. נוף הגליל עכשיו יוצאת קדימה, הביתה הזו נעדפת שוב על ידי מי? על ידי איתמר ניצן. טוב ביותר שלו העונה, שוב איבוד כדור במרכז השדה. פדידה יוצא, הוא מסתכל, הוא רואה, הוא אומר אני אעשה את זה לבד. איזו רגל יש לפדידה ואיזה יד יש לאיתמר ניצן. ביתה גדולה, ביתה גדולה. אל בר כהן, תראו מה בר כהן עושה כאן. עדיין בר כהן, עדיין בר כהן, עדיין בר כהן, שמישהו יעזור לו, כי זיתו עכשיו נעצר שוב. איתמר ניצן עם עוד עצירה. אתה יודע, אולי אני מגזים בממש טוב, אבל ממש... המשחק הזה מסתיים לו 0-0, יש 0-0 ויש 0-0, והיום 0-0 מכובד, אבל מתסכל.